אוקיי, שלום, תראו את הדיר שלנו, איזה יופי. כן, תראו הנה נעמי ושמשון. אז עכשיו אני אעשה הסבר עליהם. תראו נעמי, תסתכלו איזה חמודה. נעמי, תעשי איזה פרצוף. בקיצור, אז נעמי היא איזה חצי ננסית. זה אומר שאבא שלה ננסי ואימא שלה לא. היא עכשיו בת 1.5 והיא נכנסה להיריון, אבל אז היא הפילה. ואומר בעצם שהגדי מת. קברנו אותו פה, אגב קוראים לו שמשון ג'וניור, הגדי החמוד. לא פגשנו אותו כל כך, פשוט כשהיא הפילה הוא היה גוש של עצמו. אבל זה אומר שיש לנו עכשיו חלב מנעמי, וכל יום היא מביאה לנו 1.5 ליטר. מזה אנחנו מכינים גבינה ויוגורט וכל מיני דברים. זה אומר שיש לה עכשיו חלב. תראו איזה חלב יפה. לא משנה. אנחנו חולבים אותה, ומזה אנחנו מכינים באמת חלב וגבינות ויוגורט וזה, כל מיני דברים. אז זאת נעמי, נורא יפה, יש לה 2 פסים של נייק. מה? תראי לי זבובים לעזה. מהרגליים. אתה באמת ציקי, מה? תעשה כל כמה שניות ככה, אנשים שם. בוא נמשיך, יאללה. אוי, תפסיק לאכול את זה. אוקיי, אז וזהו, היא נורא יפה, יש לה 2 קרניים סימטריות ועטינים מאוד נוחים לחליבה. הזנב שלה נורא יפה, שחור כזה, הרגליים שלה שחורות ובטן כזאת טיפה שחורה, פס שחור כזה של מויקן. אוקיי, וזה שמשון. הנה תראו איזה חמוד. והוא נורא שמנמן, כמו בטיח. והוא יותר גדול, אפילו הוא פשוט יותר גדול כי הוא מסוג של תאי שמי. ורואים גם שהוא מאוד שונה מנעמי. הפרצוף שלו, כל האף שלו נורא נורא עגול, והאוזניים שלו נורא ארוכות, והקרניים שלו נורא גדולות, והשערות שלו נורא ארוכות. זהו, אז הוא בן שנה, ותראו איזה יופי, אפשר לסרק אותם. יש איזה משהו שקוראים לו קשמיר. אנחנו עושים איזה קריות, סתם, לא עושים איזה קריות, אבל בכל מקרה, שמשון תאי מאוד חמוד. הוא לא כל כך עוזר לנו חוץ מלהרבות את נעמי, אבל הוא יודע לסחוב מסעות מאוד מאוד כבדים, ובכללי הוא חמוד, תסתכלו איזה מתוקי. אוקיי, זהו. סודאפצ'י זה, סודאפצ'י כזה, סודאפצ'י כזה. רוצה לצייר אותם. לא. תצייר אותם. לא, אין סיכוי. רגע. זה נכנס לי מאחורי אין לי הקלעים. מקלה. לא. בקיצור, אז בא לי גם. יש לנו פה... דקה, אני עוצר. דרור, אני עוצר.